קוצרות והרוח שרקה עצבנית וקרה לחוף הילטון ירדו אברכים לתיקון חצות אך ברחובות הירושימה שלי האסון לא קרה וזונות עקומות מול הגן משוות לסוף במבט מרחיקות ניידות משטרה ריח מר של עצות נרכבות בחוף אך ברחובות הירושימה שלי אסון לא קרה ברחובות הירושימה שלי אסון לא קרה אל תתאבלי כי ינוגו הלילה עם סימן באוויר לבוא של אסון עירוני ועדיין שקט ואפשר לא לחשוב על מעלה עדיין שקט ברחובות ירושימה שלי כן, עדיין שקט ברחובות ירושימה שלי סימן באוויר